אני יש לי קטע כזה שאני פשוט, אם אני רואה בן אדם יפה מולי ברחוב או אישה כזאת יפהפייה עם טלטלים מושלמים, אני פשוט אעצור אותה באמצע הרחוב ופשוט אגיד לה את זה. כאילו אגיד לה, וואי, את כזאת יפה, והיא כזה תהיה בשוק ומובכת אפילו קצת לרגע, אבל אתה רואה איך זה עושה לטוב, והיא כזה, וואי, ממש תודה. ואני חושבת שהדברים הקטנים האלה, פשוט לבוא ולפרגן לאנשים ולהגיד להם, אתה, גם ככה את חושבת שיפה. עכשיו, יודעת שיפה, אבל ברגע שאתה בא ואומר את זה, זה פשוט עושה טוב לאנשים, ואתה גם אף פעם לא יודע באיזה נקודה בחיים פתאום אתה עוצר אותם. אז ברגע שפשוט כולנו רק נחמיא אחד לשני, נפרגן, וזה, זה דברים קטנים שפשוט עושים את זה. אז אני ממש אוהבת את זה, אני חושבת שזה ממש משמח אנשים, וגם אני נהנית מזה, אני פשוט הולכת ברחוב וכל היום רק מחמיאה לאנשים סביבי. וזהו, זה מהמם בעיניי.